אני נחשפתי לפריזם עוד כשהמערכת הייתה בשלב המחקר הקליני שלה. באתי לזה קצת עם חשש, אבל מהר מאוד כל החששות נמוגו להם. האווירה הייתה טובה והטיפולים, האימונים היו לי מאוד משמעותיים. די מהר מצאתי לעצמי את האסטרטגיה שנכונה לי בטיפול עם פריזם. אימונים עם פריזם היו לי מאוד משמעותיים, וזה כלי שלקחתי בעצם לחיי היום-יום. עד היום אני נעזר בזה, עברו כבר כמה שנים. בשבילי זה היה כלי מאוד חשוב, כי כשהתמודדתי עם העיניים שצפו לי בפלשבקים במהלך הטיפול, זה אפשר לי לקחת את זה לחיי היום-יום, ולעשות את זה עמוק ומשמעותי ולכלי מעשי לחיי היום-יום. אז אם אתם יוצאים ונזדמן לכם הטיפול של פריזם, תתמסרו, לכו על זה עד הסוף.